טוב, היום אנחנו כאן נדבר על נושא רותח שממש נהיה כבר טרנד, וזה פריסייל. ולמי שעדיין לא שמע, אז תשמעו את כל הפרטים כאן בפרק, ואיתנו כאן היום נדבר על זה ולהבין יותר, אורח שאני ממש שמחה שהגיעה, אביתר בן פורת, הוא יזם ופרשן הנדל"ן בטלוויזיה וברדיו, הבעלים של האקדמיה להשקעות ו-BP Group. היום כולם מדברים על פריסייל, שזה לקנות דירה על הנייר, בתנאים שלכאורה מבטיחים לנו אמורים להיות מאוד מאוד טובים. מה המשמעות של להיכנס לעסקת פריסייל כיף לי להיות פה לנה איזה כיף אז קודם כל אני ממש ממש שמח שהזמנת אותי באמת כבר חיכיתי לפרק הזה שהצטלם מאז הפעם הראשונה ככה שדיברנו והנה אני פה אז קודם כל, כל, כל תודה לך על האירוח ואני שמח להיות פה לא כולנו נוצאת זהב לנה לא כולנו נוצאת זהב אה, אומר לך את זה מישהו שעשה כבר אה, כמויות אה, אדירות מאוד של עסקאות פריסל אבל עדיין לא כולנו נוצאת זהב וחשוב סופר חשוב להבין ככל שטרנד יותר רותח אז קל יותר ליפול לתוכו או להרוויח ממנו. ולכן צריך לדייק למי זה מתאים ומה זה בכלל אומר. אני הייתי רוצה ברשותך, כדי להגיד למי זה בכלל מתאים, לדבר שנייה על שלב אחד אחורה. אנחנו עושים עסקאות נדל"ן כדי בסופו של דבר להגיע לעצמאות כלכלית, או לאיזושהי הכנסות פסיביות אה, מנדל"ן. הכנסות פסיביות, אם אני אורז את זה להגדרה יותר אה, ברורה, זה בעצם אנשים שכל הוצאות משק הבית שלהם ממומנות על ידי הכנסות פסיביות מנדל"ן. זאת אומרת, אם אני צריך שיהיה לי הכנסה פסיבית בחודש, אני מוציא 20-30 אלף שקל בחודש, ונכנס לי מנדלן 21 או 31 אלף שקלים בחודש, הדבר הזה הוא אפשרי, קורה, יש קליקה שלמה כזאתי, ובסופו של דבר זאת יכולה להיות מטרת על ברגע שאני נכנס להשקעות נדלן. אבל אם לא נולדתי מיליונר, אז אני צריך לעשות עסקה אחרי עסקה אחרי עסקה, כדי להגיע לזה. כי בעצם האופציה השנייה היא לחסוך את הכסף, וזה לא כל כך פשוט, כי מדובר פה בהרבה מאוד כסף. אז מה זה הרבה מאוד כסף? כמה כסף צריך כדי בסופו של דבר להגיע למצב שאני קונה די נכסים שיניבו לי די הכנסות פסיביות כדי לשבת רגל על רגל וליהנות מהתשואה שלהם שתממן לי את האורח חיים שלי ואת המשק בית. ובשביל זה יצרו חוק, כלל אצבע, נקרא חוק השלוש מאות. חוק השלוש מאות בעצם אומר שאם אני צריך הכנסה פסיבית של עשרת אלפים שקלים בחודש אז אני מכפיל את זה בשלוש מאות ומקבל את המספר שאותו אני צריך להשקיע בנדלן. וממנו לקבל הכנסות פסיביות. אז אם אני צריך עשרת אלפים שקלים בחודש והכפלתי את זה ב-300, אני ב-3 מיליון שקלים. זה היה ברור לנה, נכון? כן, ואם נחזור רגע בכל זאת לפריסייל, איך זה יכול נכון. לקדם את המטרה הזאת של להגיע לחופש כלכלי? נכון, אז אם אני שם את זה מול האלטרנטיבה הרווחת של נניח יש לי 100, 200, 400 אלף שקלים, ואני ככה רוצה לעשות את העסקה הראשונה שלי או השנייה, ואני בתחילת התהליך, אז האלטרנטיבה הרווחת היא בוא תקנה דירה. תזכיר אותה. בדרך כלל בפריפריה אפשר לקנות דירה ראשונה מי שיש לו פחות כסף. ואז הוא לוקח אותנו לדירות יותר זולות של 500 600 700 אפילו 400 אלף שקלים בפריפריה. אוקיי גילוי נאות ככה גם אני התחלתי אלה היו העסקאות הראשונות שלי בשנת 2011. אממה זה היה גורם מעכב לעומת מה שיש מה שאפשר להשיג בעסקת פריסל מהבחינה הזו. תסביר כי אם אני רוצה להגיע לעשרת אלפים שקל בחודש. ואני קונה דירה שמכניסה לי 2,000 או 2,500 שקלים בחודש נלך על 2,500. זה אומר שקניתי דירה ראשונה, גם אם קניתי אותה בלי משכנתה בכלל, אין לי הוצאות מימון, רכשתי את הדירה ב-500-600 אלף שקלים, מניבה לי 2,500 שקלים, אז אני צריך לפחות עוד ארבעה כאלה, לא לפחות ארבעה, אם אנחנו מקבעים את זה על 2,500, אז אני צריך להגיע לארבעה כאלה, זאת אומרת אני שם 600 אלף פעם אחת, חוסך אני לא יודע מאיפה, עוד 600 אלף, ואז קונה עוד אחת ויש לי 5,000. וזה עושה ארבע פעמים זאת אומרת אני צריך 600 כפול ארבע אני נמצא ב-2 מיליון ארבע מאות. רק אז הגעתי בעצם לאותה אה, הכנסה פסיבית של עשרת אלפים שקלים וכמה זמן זה ייקח לי לחסוך 600 ועוד 600 ועוד 600 אנחנו מדברים על עשורים שלמים דקיידס בשביל שלילדים שלי תהיה עצמאות כלכלית או מה מה איתי. ייקח לי הרבה זמן לחסוך 600 אלף שקל אם בכלל רוב מאזיננו. אני לא אה, יודע מי בדיוק שומע אותנו עכשיו אבל לחסוך כמה אלפי שקלים בחודש. זה דבר שהוא יותר רווח מאשר לחסוך כמה עשרות אלפי שקלים בחודש. ולכן להגיע מחיסכון לשניים שלושה מיליון שקלים כדי לקנות דירה שתניב לי אלפיים, אלפיים אלפיים חמש מאות זה קצת מטורף זה הישג אדיר. ואז אני נכנס לאלטרנטיבה השנייה בעצם אותם עסקאות פריסל מה היא בעצם נותנת לי? לעסקאות האלה אני קורא עסקאות שאפשר להכפיל איתם את ההון העצמי שלי כשאני מכפיל את ההון העצמי דרך עסקאות בעצם אני כן יכול להגיע מהמאתיים שלוש מאות ארבע מאות שיש לי. לשתי מיליון ב-X שנים, שהוא הרבה הרבה יותר... מה הכוונה אבל להכפיל את ההון? איך זה קורה? אז איך זה בעצם קורה? אם אני נכנס עכשיו לעסקת פריסל, צריך להסתכל על כל מיני סוגים של עסקאות, ולא לייחס כאילו עסקת פריסל היא סוג אחד של עסקה. נניח, יש עסקאות שאני אה, צריך לקנות דירה על הנייר בעצם, אני בעצם רוכש דירה על הנייר, תכף ניכנס לדיטלס, מה זה בעצם עם הלוואת קבלן או בלי, ולמה צריך ערבות חוק מכר כדי להיכנס אליה בצורה חכמה. אבל רגע, שכבה ראשונה. שכבה ר אם הדירה עולה מיליון שקלים, אני אומר מיליון כדי לעגל, ברור שרוב העסקאות הן למעלה מזה. וברשותי, 250 אלף שקלים. כדי לרכוש דירה, בכלל, אני צריך לפחות 25 אחוזים הון עצמי. יש אלטרנטיבות חוץ בנקאיות שיכולות להעניק לי יותר, אני לא מדבר על זה, אני צריך 25 אחוזים של הון עצמי, ולהשלים 75 אחוזים. של מימון על הדירה בצורה של משכנתה. אממה, בעסקאות פריסל לא בהכרח שאני צריך לשים את החמישה אחוזים day one, זאת אומרת לשים אותם cash ברגע שנכנסתי לעסקה. אם אני קונה את העסקה בפריסל אמיתי, אני אומר את זה שוב, לא כל מודעה שכתוב עליה פריסל היא פריסל, אני אגדיל ואומר, חלק משמעותי מאוד, ספק רוב המודעות שכתוב עליהם פריסל, לא משקפות עסקת פריסל אמיתית. נו, נשמח להבין על ההבדלים האלה גם של איך מזהים מה זה פריסל אמיתי. נכון, עסקת פריסל בסופו של דבר. מה זה פריסל? זה לא רק לקנות דירה שהיא עוד לא בנויה. שזה בעצם מה שכתוב בכל מודעת פריסל. הנה הדירה, אתם קונים אותה על הנייר, משמע פריסל לא. פריסל זה באמת לקנות הראשונים שנכנסים לעסקה. תגידו לי, זה מגדיל לי את הסיכון? זה מגדיל את החשש, לא את הסיכון. כי אנחנו צריכים לדעת לגדר את זה. אז זאת אומרת שמנטלית אני צריך ל� כי יש פה חשש ולא ולא הונית אומרת, מה הכוונה הראשונים שנכנסים לעסקה להיות נגיד העשרה הראשונים שקונים דירה באותו פרויקט או שלא להיות אלה שקנו כבר ממישהו שכבר רכש את הדירה ואז לקנות ממנו אפילו לפני לא. שהיא נבנתה. זה שאלה טובה אומרת, אם קניתי כבר ממישהו שכבר קנה ואני היד הבאה בתור ודאי שאני לא נמצא בשום פריסל. זאת אומרת עשרה עשרה זה מספר זאת אומרת יש פרויקטים שבונים 1600 דירות מן הסתם שהפרנדס friends and Family, הראשונים. שקונים את הדירה עוד לפני שהבנ, שהקבלן נכנס לליווי והכסף כמובן אנחנו צריכים לוודא שהוא נכנס לחשבון נאמנות ושיש ערבות חוק מכר וכן הלאה אם אנחנו הראשונים שנכנסים לעסקה הזאת ובאמת הקבלן בשביל הראשונים שנכנסים לעסקה מוכן לתת איזשהו דיסקאונט זאת אומרת שהמחירון על פי השמאות שהוא הולך למכור את הדירות הם במיליון 200 או מיליון 300 וכשהוא יצא לשיווק לשוק הרחב. אחרי שאנחנו ניכנס לעסקה הוא יתחיל במיליון 150 כמובן הדירה עדיין לא גמורה אז הוא יצטרך למכור אותה כנראה בקצת פחות שוב זה ממש לא בהכרח ואנחנו נכנסנו במיליון. אגב אנשים חשופים להערכת שמאות הזאתי או שזה משהו שרק הקבלן בדרך <Renault> כלל שמאי wary.. לא יחשוף אותה בדרך כלל שמאי לא יחשוף אותה אנחנו כן נצטרך לעשות <for a> <houseroom> <ע.♪> שיעורי בית או להיות מלווים על ידי מי שכן עושה שיעורי בית ויודע לעשות אותם. להיכנס ליד 2 ולראות שדירות נמכרות uh, במקום אחר באותה שכונה ב-X זה לא נקרא לעשות שיעורי בית, אני אסביר. עשינו סיור משקיעים יום שישי האחרון בגבעת אולגה, בחדרה. אנחנו uh, ראינו שם ביחד עם המשקיעים שלנו, שבמרחק של 150 מטר, 150 מטר, זה לא, זה לא מרחק במונחים של, מדל, של נדל"ן, בתים נמכרים בשליש מחיר אחד מהשני. עכשיו אפשר לבוא ולומר לשתי הכיוונים, רגע. אם אני קונה את הבית הזה אז אני קונה אותו בפי שלוש, זו תסכה לא טובה. או אם אני קונה את הבית הזול אני קונה אותו בשליש מחיר, זו תסכה טובה. זה לא קשור. בגלל זה לא עושים שיעורי בית לפי יד שתיים או אה, רשות המיסים ואני מקיף לי איזשהו קוטר מה שאנחנו לומדים ברוב קורסי הנדל"ן מה שלא יכול לעזור לי בהשקעות נדל"ן באמת. מה אני בעצם קונה זה מוצר. אני קונה מהקבלן איזשהו מוצר נכון זה 150 שקל יותר אבל מה. זה מגלה איזשהו בניין מאוד גבוה מגדל לעומת שכונת סלאמס שנבנית והיא ישנה יותר ואולי בעתיד תעבור שיפור פינוי בינוי ואז. אפשר לייצר שם איזושהי השקעה אבל כרגע הדירה היא לא משקפת את אותה נכס שאותו אני קונה אותו המוצר. קונה בניין עם המון פסיליטיז והוא קו ראשון לים והבניין הוא בעצם עם הרבה הרבה את יודעת לא לוקשרי ובריכות וחדרי כושר וכולי. אנשים מוכנים לשלם שם מחיר של שלושה מיליון שקלים כדי לקנות את הדירה הזאתי. בהשוואה אנחנו לא משווים רק למה שקרוב אלא יש עוד כל מיני פרמטרים שאנחנו עושים את ההשוואות האלה. נכון, זאת אומרת שאם עשיתי שיעורי בית נכונים ואני קניתי את הדירה הזאת בפריסל יש שיגידו לי אתה משוגע יש פה דירות מאחורה במיליון שקלים אז למה שילמת פי שתיים וחצי אני אגיד להם אתם לא משווים תפוחים לתפוחים. התפוחים לתפוחים של מי שיודע לעשות שיעורי בית זה להגיד אני קונה בשתיים וחצי. ומה שאני חושב, שאם אחר שנה או עוד שנתיים שיגמר הפרויקט הזה, הדירות האלה ימכרו בשלושה מיליון שקלים. אז איך אני שוב יודעת שאני באמת בפרי סייל אמיתי, כמו שאמרת? נגיד ואני בין החבר'ה הראשונים, שאגב, גם מעניין לדעת האם יש איזשהו כלל זהב, נגיד 15% כן. אחוז מהדירות הראשונות, מהיחידות הראשונות, זה אמור להיות מחירים יותר טובים, משהו כזה, וגם שאני עושה את העבודה בעצמי ומשווה ואני רואה פחות או יותר שהמחיר הוא נראה לי אטרקטיבי. אוקיי, הרבה דברים בחיים, גם אם אני רוצה ללכת לקנות את הבשר הכי טוב, אצל הקצב הכי טוב, אז אני קודם כל צריך להכיר אותו ואני צריך לדעת איך בודקים את הדברים שאותם אני רוצה בעצם, את ה... למה זה משובח בכלל ושלא סתם תוקעים למחיר. קל לי להגיד הנה שמעתי על מישהו וללכת אליו ולקנות אבל לא באמת בדקתי. כן צריך פה ידע. או ליווי. אין מה לעשות צריך לדעת שאתה נמצא בתוך הקליקה הנכונה בדרך כלל מתארגנים כקבוצה נכנסים לעסקה הזאת עם מישהו שיודע לחקור אותה או אחד שמוביל את הקבוצה שחקר את הדברים האלה כן צריך לאגור פה ידע צריך להבין איך בודקים פרויקט לרזולוציה כי בסוף צריך להיכנס למחירים למטר במיוחד שאנחנו מדברים בגוש דן פה המחירים למטר הם באמת משחק מאוד מאוד משמעותי מפרויקט לפרויקט מה שבפריפריה אנחנו רואים אותו פחות זאת אומרת אנחנו יכולים לראות בפריפריה תנועה אדירה בין מחירים למטר פר ש מה שפריפריה מבניין לבניין אנחנו צריכים לדעת איפה המחיר למטר יעלה ב אלפיים שלושת אלפים יותר מאשר הבניין הסמוך וזה אפשרי במונחים של לפעמים כניסה חזיתות חניות אה, מתי הוא נגמר וזה עכשיו אני לא בונה על זה שאני עושה עסקת פריסל כי אני מקבל את המפתח בעוד 3-4 שנים ובעוד 3-4 שנים מחירי הנדלן לדעתי יעלו אז בשביל זה אני קונה עסקה פריסל. כן, יש פה הרבה משחק הניחושים, בגלל שאנחנו מדברים על כל כך הרבה שנים קדימה. נכון אבל. אם מחירי הנדלן יעלו, ובעוד 3-4 שנים אני בעצם יוכל לקבל יותר ממה שתכננתי, מחירי הנדלן יעלו בשלושה, ארבעה, חמישה אחוזים בשנה, מבורך, זכיתי, זה לא תוכנית עסקית. אני לא קונה עסקת פריסל כי אני חושב שמחירי הנדלן יעלו. אני קונה עסקת פריסל כי אני חושב שאני קונה עכשיו עסקה שבבניין הספציפי הזה, אני כרגע קונה ביותר זול. ממה שיקנו הבאים אחריי. עכשיו, איך אני מכפיל, שאלת ועכשיו אני מנקז את כל התשובה המאוד ארוכה הזאת לשם, כי אם יש לי 250 אלף הון עצמי, ואני שם לצורך העניין, פרויקט 10-90, זה אומר שאני אצטרך לשים 10% במחיר הדירה on front, זאת אומרת מקדמה, זאת אומרת 100 אלף שקלים במקרה הזה, ולהשלים, שמתי 10% ואני צריך להשלים ל-25% הון עצמי. זאת אומרת שבשלב האחרון של הפרויקט, לקראת סיום, אני אצטרך להשלים את כל ה-90%. שמתוכם זה מתחלק. 15% אני שם מההון עצמי שלי שוב, ואז שמתי 10 בהתחלה, 15 בסוף, זה 25% של ההון עצמי, השלמתי, שאר ה-75% הם יבואו על חשבון המשכנתה. זאת אומרת, יש לי דרך לדחות את התשלום, אפילו שרק של ההון העצמי, לכמה שנים קדימה. זאת נכון עליו. בפרויקטים של 10-90 אני בעצם אשים בהון העצמי רק 10% בהתחלה ולא 25% לעומת פרויקטים של 30-70 שפה אני צריך לשים גם את כל ה-25% מול עצמי בהתחלה גם לקחת משכנתה 5% מערך הבית ורק את ה-70 בסוף השלמה. איך בעצם נוצרת פה ההכפלה אם נכנסתי לעסקה שבאמת אני קניתי בדיסקאונט קניתי ראשון ובאמת האנשים שיקנו אחריי יקנו במיליון 150 ואנשים שיקנו את הפרויקט בסוף יקנו במיליון 300 ואני סגרתי עסקה על מיליון. אי שם ב-2021, אוקיי? או לא יודע מתי מאזינים לזה, אז אי, פעם אי שם ב-2024, ואני מוכר ב-2027, אז אם מחירי הנדלן עוד יעלו, ואני אמכור יותר ממיליון 300, כי בין 2024-2027 עלו, מחירי הנדלן, שנה אחת בשלושה אחוזים, שנה אחת בחמישה, הרווחתי יותר ממיליון 300, אבל אני לא בונה על זה. נכנסתי לעסקה שוב כמו שדיברנו מקודם בזמן הנכון קניתי במיליון מי שקנה אחריי על הנייר גם קנה במיליון 150 עשה עסקה טובה אבל מי שקונה את הבתים שם מוכנים עם תופס ארבע ואכלוס זה שווה קצת יותר והם יקנו במיליון 300. במקרה הזה אני הוצאתי מהכיס סך הכל 100 אלף שקלים בהתחלה 150 אלף שקלים בסוף יוצאתי מהכיס 250 אלף שקלים כשאני מוכר את הנכס במיליון 300 אז א' אני גם צריך לשלם על השבח אז אני רוצה רגע. לא להכביר, לא, לא להגדיל את הדיון שלנו <חל> על <חל> המיסוי, <חל> כי זה ייקח <חל> מאיתנו דקות ארוכות, וזה גם מאוד אינדיבידואלי, כי מה אפשר להכניס כדי לקזז מיסוי וכולי, יש לא מעט דברים וטכניקות לעשות את זה, תלמדו על זה, מי שמקשיב על זה, כאילו, מי שמקשיב לנו עכשיו, תחקרו את הנושא של המיסוי, אפשר מאוד מאוד מאוד, מאוד להפחית אותו, עד ספק לבטל אותו. כשמכרתי את הדירה... אני בעצם עם 500 אלף שקלים, אם אני, ואני חוזר לעצמאות כלכלית שלי, מ-250 אלף שקלים שחסכתי, כי לא יודע מה, עבדתי, הייתי רווק, חתונה, עניינים, הצלחתי לחסוך כמה אלפי שקלים בחודש, חסכתי 250 אלף, קודם כל, כל שאפו, זה הרבה כסף. אם אני יכול לחסוך עכשיו 3 מיליון שקלים דרך אותו תהליך, ספק. אבל כשלקחתי את ה-250 ובשלוש שנים עשיתי הכפלה ל-500, עכשיו אני יכול לעשות את זה שוב. <-win> בהכפלה הבאה אני אפוך 500 למיליון, מיליון ל ושתיים לארבע. וזה אם מחירי הנדל"ן לא עלו, רק בעסקאות הכפלה, דבר שאנחנו עשינו אה, עם הלקוחות שלנו מעל 5200 עסקאות כאלה במרוצות השנים. אתה מבין? כאילו, זה לא דבר כל כך כל כך כל כך מסובך. אנחנו לומדים 12 שנה בבית ספר הרבה דברים, אנחנו לומדים באוניברסיטה שלוש או ארבע או פעמים פעמיים באוניברסיטה, אז שש ושבע ושמונה שנים הרבה דברים, מהרבה יותר מסובכים מזה, צריך ללמוד את זה. לא ביום אחד צריך להשקיע בזה מי שצריך להשקיע בזה כמה חודשים ומי שצריך להשקיע בזה שנתיים או מי שצריך לקחת ליווי אבל אפשר ללמוד את זה ולעשות זה לא יותר מסובך מדברים אחרים שאנחנו לומדים. אני מסכימה איתך לגמרי. למי אתה חושב שהאופי של העסקאות האלה יכול להתאים? אוקיי okay, אז למי שבאמת uh, כן שואף להגיע לעצמאות כלכלית מתישהו והיום הוא שוקל לעשות את הטעות של להגיע לעצמאות כלכלית. על ידי מה שאני התחלתי ועשיתי את הטעות וזה לקנות בעצם דירות בפריפריה ולהשכיר אותו אדם, רגע, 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 hold דה horses, ואם קנית תמכור, קח את הכסף, תהיה באיזשהו תהליך השבחה שיקח בערך עשור, תהפוך את אותם מאות אלפי שקלים שלך, 200, 300, 400, 500, ל 4 מיליון, דרך הכפלה, ואז עוד הכפלה, ואז עוד הכפלה. תעשה את התהליך הזה, כשסיימת את התהליך הזה, אתה בעצם יכול לרכוש. נכסים מניבים אם נקנה בארץ בשלושה מיליון לפי ארבעה אחוזי תשואה אנחנו נקבל 120 אלף שקל בשנה לפי 120 אלף שקלים בשנה עשרת אלפים שקלים תהיה הכנסה החודשית הפסיבית שלי. אם הגענו לשלושה מיליון אחרי ההכפלות רק בהכפלות לחסוך שלושה מיליון זה סרט אחר לגמרי אנחנו לא באותו אירוע. באותם שלושה מיליון באמת כן נכנסתי לעסקאות מחוץ למדינת ישראל שפה גם אני גם לא רק צריך שלושה מיליון שקלים פיזיים אני צריך גם שלושה מיליון שקלים מנטליים. כי בסוף המנטליות היא קצת מסבכת את האירוע של אנשים לצאת מגבולות מדינת ישראל אל מעבר לים גם לי היה הרבה קשיים וכישלונות עם זה שבאותם שלושה מיליון שקלים לפי שמונה 8% תשואה בכל לא חסר מדינות בגלובוס שיודעות לייצר את זה. זה בעצם ייצר לי 240 אלף שקל בשנה. באותם 240 אלף שקל בשנה ייתנו לי 20 אלף שקל בחודש כי זה לפי שמונה 8% תשואה זה הופך לחוק 150 ולא לחוק 300 זה בעצם ההבדלים. אלו האנשים שצריכים לעשות את התהליך הזה, כן להיכנס למקום של להכפיל לפני שאני קובר את הכסף שלי בדימונה. אגב, אני לא בהכרח מסכימה עם זה כי מקודם אתה נתת דוגמה שבן אדם שם את כל הכסף שלו, הוא קונה דירה מבלי לקחת משכנתה. כן. אם הוא ימנף, הוא כן יוכל להכפיל פה את הכסף שלו. בואי נעשה חישוב מספרי. אם אני עכשיו קונה דירה ב 600000 שקלים בלי משכנתה, אוקיי? ואני יכול להוציא החוצה, נגיד הלכתי לחוץ בנקאי, קניתי ב-600,000 שקל, מה האלטרנטיבות שלי? אבל למה, למה בלי משכנתה? לקנות אי משכנתה. אז לקנות אי משכנתה, לקנות פעמיים שתי דירות. Mm -hmm. אוקיי, אחד ב-75% מימון, אחת ב-50% מימון. אפילו לקנות אחרי שנה וחצי למכור. אוקיי, אז אחלה, זה יכול אולי להכפיל את הכסף בעסקה הזאת? אני יכול להכפיל, נניח קניתי אי משכנתה או בלי משכנתה, אני יכול להכפיל את הכסף שלי בשנה וחצי ב בדימונה? שמתי 300 אלף שקלים 50% אחוז קניתי את הדירה האם אני מוכר את הדירה ב-370-80 אלף שקל יותר כדי לקזז ועדיין להישאר בהכפלה הרבה יותר מסובך. הרבה יותר מסובך. אם באמת יש לי 600 אלף שקלים אצלי בהון עצמי אני כן הייתי עושה שתי עסקאות של להכפיל את ההון להגיע למיליון 200 אני יכול להגיד לך שעשינו עסקאות שלקחנו אה, בסוף העסקה עסקאות פשוטות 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 פי שלוש על מה ששמנו. פשוט בלי לא לא הסתבכנו. פריים לוקיישן, אזורים טובים, לא הצטבחנו, קנינו בזמן הנכון, מכרנו אחרי טופס ארבע. יש איזשהו משך זמנים uh, שהוא האידיאלי, שממנו אפשר להרוויח הכי הרבה, נגיד פריסטל שאני מחכה בו שלוש שנים, שאני מחכה בו ארבע שנים. Uh, לא, לא הייתי דווקא נותן דווקא לה, uh, הרבה משקל למרוצות הזמן, אם כי לשיקולים אחרים. קודם כל הזמן יש משמעות, הזמן בנדלן הוא דבר מאוד מאוד, מאוד uh, משמעותי. אבל אני אתן לך דוגמה לעסקה בפתח תקווה, שמה שעשינו זה חוץ מלקנות בפריסל, גם בדקנו, זה היה לפני כמה שנים, את התוואי של התחנות של הרכבת הקלה, וידענו שהולכת להיות תחנה בדיוק לא אותם, ליד אותם בניינים. זאת אומרת שכשנתיים אחרי שהתחילו לעשות את העבודות, הביקוש באזור הזה גדל, הבניינים התחילו להפוך לחדשים, ואנחנו הצלחנו לעשות שם סכומים שלא חשבנו עליהם, לא רק הכפלה. זאת אומרת, פה בזמן מועט הייתה איזושהי השבחה שהאיצה לנו את הרווחים. אז כן, אני חושב שמה שה, שהפקטור אה, המרכזי הוא שיעורי בית נכונים, וגם שקלים מנטליים כדי להאיץ רווח, אבל כמובן, כמובן, לדעת להכפיל, אם יש לי כבר כסף, ויש לי אה, רצון להיכנס לנדל"ן, ויש לי כבר כישורים אישיים, אני לא... אני עושה עסקאות נדל"ן, אני נוסע, אני רואה, אני בשטח, אני מלווה, אני למדתי, אז אני יכול לעשות את זה, לתת עוד איזשהו אפסייט. זאת אומרת כבר עשיתי, יש בי, יש בי את מה שצריך, עשיתי הכל, לקחתי את הריסק, אני יכול לעשות פה עוד אפסייד. זאת אומרת, במקום עכשיו רגע לשים את הדירה בצפת, נגיד שאני התחלתי להשקיע בצפון, צפת, קריית שמונה וכן הלאה, אם האלטרנטיבה היא להשאיר את הכסף בבנק, ואני לא הבן אדם שקורץ מהחומר ללכת לדחוף להשקיע, תשקיע בדירה אה, בערד, דימונה, צפת, קריית שמונה, בטוח. גם יהיה לך עליית ערך כנראה, גם תצליח, אלא אם כן זו עסקת תפוקה, אבל גם תצליח לייצר עליית ערך, גם תצליח לייצר סוחרים שיחזירו את המשכנתה ואחוזי תשואה הרבה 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 יותר טוב מאלטרנטיבות פיננסיות אחרות. אני לא שם את זה מול זה, זה החלטה נבונה, להשקיע בנדל"ן. אני מדבר פה לאנשים שכבר החליטו לעשות את הצעד או שכבר עשו את הצעד. זאת אומרת בהתפתחות המנטלית שלהם הם שם, בסל הכלים והכישורים האישיותיים שלהם הם שם, אז תן את האפסייט. לפני שאת קח את ה-600,000 שקל או את ה-300,000 שקל, תיכנס לתהליך של איזה עשר שנים להכפיל אותם כמה פעמים, בשלושה ארבעה מיליון תגיע לעצמאות כלכלית עם הכנסות פסיביות לפי חוק ה-300, לפי חוק ה-150, תגיע להכנסות פסיביות שיכולים לקיים את המשק בית שלך מבלי שתצטרך לעבוד. זה נשמע קלישאתי, זה נשמע כמו איזה ביג דרים ברמה שאי אפשר להשיג אותו, אני השגתי, אנחנו בתוך קליקה של לא מעט אנשים שהצליחו להשיג אותו. אם מי שמאזין לפודקאסט, לא מאמין באמונה שלמה, שאפשר להשיג את זה, אז אנחנו בשיח אחר לגמרי. אם יש אנשים שמאזינים לפודקאסט הזה, וקודם כל מאמינים באמונה שלמה מבחינתם, שאפשר להגיע, לעבור לצד הזה של אנשים שהכסף כבר עובד בשבילם, והם לא צריכים לעבוד בשביל הכסף בהכרח, אז זאת הדרך. הסרת פה כמה פעמים כסף מנטלי, אולי תפרט רגע מה זה אומר מבחינתך? אני אתן דוגמה שיכולה להמחיש את הדבר הזה בצורה טובה. נניח אני ואת, שנינו אנשים בתחילת דרכנו, ולך יש... אפס שקלים, ולי קיבלתי מההורים שלוש מאות אלף שקלים. אבל לך יש יותר שקלים מנטליים ממני, ואת תתעשרי. למה? אבל יש 300 אלף שקלים. ישמעו המאזינים ויגידו, יש לך כבר קרש קפיצה, יש רמפה. יש לך 300 אלף שקלים, אתה יכול להיכנס לעסקאות שלנה, יכולה רק לחלום עליהם כרגע. היא לא יכולה להיכנס, אבל לך יש שקלים מנטליים. זו דוגמה קצת קיצונית, היא לא חייבת להתאים לכל אחד, היא רק באה להמחיש מה זה שקלים מטענים. חיות שהיא ממש ממחישה את המציאות. בסך הכל יש אנשים שאין להם כלום, אנחנו רואים אותם פתאום צומחים. כן, תמשיך. ואז למה אני לא צומח עם ה-300,000 שקלים? אני הלכתי לעוד בדיקות והייתי סקפטי, ובדקתי עוד איזה דירה, ולא התאים לי כל כך כי ראיתי את הנזילה, והלכתי לעוד מלווה משקיעים ולא כל כך התאים לי כי... וזה במצב טוב שבכלל התחלת לבדוק, יש אנשים שיש להם כסף שבאמת, מה לעשות, בדקתי 100 עסקאות וכולם עסקאות הפסדיות. אין, לא מצאתי מכל המאה עסקאות עסקה רווחית. נניח שזה המציאות, אבל בואי נניח שלא. שמתוך המאה עסקאות שבדקתי, היו גם עסקאות לא הפסדיות, שאני יכול להרוויח. למה לא נכנסתי אליהם? יש לי קרש קפיצה, אין לי שקלים מנטליים. ואז אני יכול להרחיב עם זה. אדם שכבר יש לו 300 אלה ועשה בישראל עסקאות, למה הוא לא עושה בחול ומרוויח 600? וכו' וכו' וכו', והשקלים מנט היא השקיעה בעצמה, היא פיתחה את עצמה, יש לה ב ב ב ב ביכולות האישיות שלה את הכלים לקחת יותר את החיים שלה קדימה ממנו, גם יותר uh, ריזיקה מאוד מאוד מחושבת אבל, ולפעמים היא תיכנס בשותפות. תגיד למישהו בוא אתה תביא את ההון העצמי, אני אקח את המשכנתה עליי, אני אכנס לעסקה. לפעמים תגיד אני אקח הלוואה של 150-200 אלף שקלים, אגב וורון בפט המליץ על זה, הוא אמר קודם כל תשקיע ואז תחסוך. במקום קודם כל תחסוך ואז תשקיע, אז ברור לו איך, זאת אומרת אם אתה רוצה שהמניות שבהם אתה משקיע יהיו שוות מיליון שקלים עוד uh, 10 שנים, תקנה אותם עכשיו במאה אלף. אין לך מאה אלף, תיקח הלוואה, אז בעוד 10 שנים תהיה שווה מיליון. אבל אם לא היית לוקח היום את ההלוואה ואתה חוסך במשך 10 שנים את המאה אלף שקל, כשתקנה את המנייה הזאתי... אתה תקנה רק עשירית ממנה כי היא כבר שווה מיליון. בתור... מי שיש לו את השקלים המנטליים הוא ימצא את הדרך. הוא נכנס לשותפות, הוא מוצא את הדרך, הוא הולך לפגישות, הוא מביא ידע, הוא מביא יתרונות אחרים לשולחן, אני רוצה להיכנס איתו בשותפות בתור ה-300,000 שקל, כי אני בן אדם בלי יכולות מנטליות ואני צריך מישהו כמו לנה שתעזור לי לקפוץ מעל המשוחד. once יש לך כישורים, once גרמת לי לסמוך עלייך, יכול להיות שאני נכנס איתך לעסקה, למרות שאני ההון עצמי ואת הזאת, ואם נחזור רגע לפריסל איזה סיכונים יכולים להיות לאנשים שנכנסים לעסקה הזאת, כי בכל זאת, אם אני קונה דירה, אני רואה מה אני קונה. כאן זה, לך תדע, זה יכול להיות שזה הכל הבטחות, וזה לא יהיה כזה נוצר, זה לא יעלה בשווי, הדירה לא תהיה בנויה טוב, זה מרגיש שיש פה המון המון סיכונים שבגלל זה אנשים נרתעים מזה. נכון, אז תקשיבו טוב, ציטוט, א' בן פורט, אין עסקה בלי סיכון. נקודה. מי שרוצה חיים לא מסוכנים בכלל. אני חושב שגם לעבוד אה, בכל עבודה זה יכול להיות מסוכן, יפטרו אותי וזה, אז למה לענין? לא? אני אלך עם עכשיו ללמוד ארבע שנים חשבונאות, ואז אני אלך לעבוד בעבודה, ואם יפטרו אותי ממנה, אז אני בכלל לא אלך ללמוד. אני אלך להיות אה, הורה, אני אשקיע בילד שלי כל כך הרבה שנים, ואם יקרה לילד שלי משהו, אז אני בכלל מעדיף לא להיות הורה. כי זה מסוכן. אבל יש הבדל ברמות סיכון. לא. למה לא בהלך? ברמה הסיכון הזאתי לא. זה הרבה יותר מסוכן מילדים או ארבע שנים תואר. למה? אני מתכוונת אם לשווה את זה לקנות רגילה יד שנייה שאני כבר רואה היא קיימת אני יכולה לראות מה טוב ואני יכולה לראות גם מה לא טוב. אני שמח שנתת את הדוגמה הזאת, כי זה בדיוק הפער בין השקלים המנטליים לשקלים הפיזיים בדיוק. כשלי אין שקלים מנטליים אני רוצה לגעת ולראות לפני שאני קונה ולזה יש מחיר האקמול הזה שמוריד לי את הכאב ראש. ואומר לי הנה הדירה תיגע. היא לא בארצות הברית. היא לא על הנייר. היא לא בסלוניקי, היא פה לידך, זה הבית של השכנים, תיגע בו, זה מוריד לי כאב ראש? אקמול הזה עולה מיליונים. תקנה אותו, הוא מוריד כאב ראש, הוא עולה מיליונים. הוא לא מפחית סיכון. אם אני בהתפתחות אישית שלי, יש לי מספיק שקלים מנטליים כדי להוריד לעצמי כאבי ראש, או להתמודד עם כאבי ראש בדרכים אחרות שלא עולות מיליונים, הרווחתי. ואיך זה בא לידי ביטוי? כשאני קונה דירה על הנייר בלי ערבות חוק מכר, בלי שהכסף שלי נמצא בנאמנות, בלי שיש בנק מלווה, בלי כל הביטחונות שאני צריך כדי לדעת שבסוף יהיה לי מפתח, גם אם תהיה אפוקליפסה, אז אני לא צריך לקנות דירה ביד ראשונה. אם התפתחתי מנטלית, הבנתי שאני מגן על עצמי במאה על מאה, ודין הקנייה הזאתי כדין דירת דירה גמורה, מבחינת ביטחונות, אז אין לי שום בעיה לקנות את הדירה הזאתי. אני פשוט לא יודע לבדוק את זה. אני לא, אני לא מאמין שאני לא יכול ליפול. אין לי מספיק שקלים מנטליים, תביא לי את הגמור, אני אשלם עוד כמה מאות אלפי שקלים. זהו, לא, זה משהו שאנשים חוששים ממנו וזה מעניין אותי. כמה לדעתך עסקאות כאלה יש? מדי שנה שיש איזה שהוא יזם קייקה, מייקה שבאמת דברים לא קורים לא מתקדמים כי יכול להיות שזה כמו קרישים אנשים כזה יש הרבה סרטי מה על קרישים מפחדים מקרישים בסוף מבחינת סטטיסטית הסיכוי להיפגע מקריש זה, זה 0.0000001% וזה מעניין. איזשהו פחד גדול כזה אז השאלה גם כמה באמת יש פרויקטים שהם לא מצליחים בעיניך שניצרים באמצע. קודם כל זה מעניין, זה. כל זה מעניין. <laughs> מה שאתה נותנת את הדימוי על הקרישים ואת הסטטיסטיקה Uh, זה פעם ראשונה שאני שומע את הדימוי הזה וכן יכול להיות שזה באמת מקביל למה שקורה במציאות בסוף לפני uh, אני לא זוכר באיזה שנה uh, באמת uh, שינו את uh, חוק המכר ומתי יצא לאור ובנק מלווה וביטחונות כמו שיש היום. באמת לפני כמה שנים לא היה. ואז היה לנו סיפורים מפה עד להודעה חדשה. Uh... חפצי בזה, אנשים קנו. זאת אומרת, זה לא דיר, היה כל כך נדיר. נכון. קנו דירות על הנייר, mm -hmm. ובעצם לא קיבלו את כל הביטחונות ובנק מלווה כמו שיש היום. היום כשבן אדם נכנס לעסקה שהוא מגן על עצמו עד הסוף, שהוא מבין שיש בנק מאחורי הדבר הזה, אוקיי? מה צריך שיקרה? שכל הבנקים יפלו כדי שהעסקה שלי לא תצא לפועל? אם נכנסתי בעצם בשלב הכי מוקדם, אז אני שם 7% מקדמיים, הם עוברים לחשבון נאמנות. אז היזם קיבל את הכסף הזה? לא. הוא לא קיבל את הכסף הזה. זה עובר אני לא מעביר כספים, בטח ובטח, בלי חוק מכר ובנק מלווה וערבויות על הכסף שלי. לא מה מעביר. מה הכוונה בחוק מכר? המדינה נכנסה בעובי הקורה ובנתה בעצם מערכת שלמה של חוקים שמגינים על השקל שלי, מהרגע שהוא יוצא מה, מה, מהכיס שלי, עד לרגע שהוא מגיע לקבלן, מה הביטחונות שאני מקבל כנגד. בסוף כשבנק נותן משכנתה, אם אני מסתכל על זה על דירה גמורה, אז הוא נותן משכנתה, מה הוא מקבל כנגד? שיעבוד, נכון? יש לו ביטחונות. כשדירה היא בבנייה, אז גם הביטחון הוא בבנייה, זאת אומרת שרק יש קרקע, אז בכמה בנק יכול למכור אותה וכמה כסף הוא יכול להחזיר לכיס שלו, זה לא כמו למכור את כל הדירה הבנויה, נכון? אז ביטחונות הם בהתאם ואני משלם בהתאם, וככה עם קצב התקדמות הבנייה. אני לא מלמד איך אנחנו חוקרים את הדבר הזה לעומק כל אחד ואחד מאיתנו, אבל אני אומר שאתם יכולים. זאת אומרת כמות הכסף שאתה עלול להפסיד, יש לך תמיד את הביטחון? אתה לא יכול להפסיד אותה. יש לך ביטחונות כנגד, כן, ויש בנק... כן, הכוונה היא תמורה. שיכול להיות, במידה ויש איזשהו סיכון שמשהו ייעצר, אז אתה גם ככה שילמת רק נגיד את השווי של הקרקע בינתיים, מבחינת האחוזים, וזה כן מבוטח ומושקע נגיד על ידי הבנק. נכון, וגם זה, הקבלן מקבל גם מהבנק את הכסף בפעימות, דרך אותה הלוואת קבלן, אם אנחנו לא... או שאנחנו נשלם בפעימות, וזה לא יהיה 10.90, או שהבנק ישלם בפעימות. הקבלן לא יקבל את כל הכסף day one. מה זה הלוואת קבלן עוד בפעימות? קודם כל, חשוב לפרק את הדבר הזה שנקרא הלוואת קבלן, כדי להבין לא כשמה כן היא. זה לא הלוואה שהקבלן נותן לי. מה הקבלן בעצם עושה? הוא בעצם, נניח, אני סתם נותן דוגמה, הבנק לאומי. אני נתתי 10% מקדמה, בדירה עולה מיליון שקלים. קבלן אומר, אתה יכול לקבל עוד 60% מערך הבית בהלוואת קבלן. 600 אלף שקל. לא הקבלן נותן לי את ההלוואה, אלא בנק לאומי. למה זה נקרא הלו מכיוון שהקבלן נושא באותן עלויות של ההלוואה, אני לא משלם עליה שקל. את לקחתי 600 אלף מהבנק מלאומי אני לא משלם את העלות שלהם, הקבלן לא משלם... ועוד מסבסד את הריבית. נכון, הוא משלם אותה, מאבן אותה. מעכשיו הוא משלם אותה. בנק לאומי לא יעביר את כל ה-600 אלף שקל לקבלן. הוא גם יעשה את זה כמו שאנחנו עושים בפעימות ובשוברים, לפי השמאות. זאת אומרת, יהיו שלבים, ככל שהשלבים האלה יתקדמו, כך גם הבנק. לפי הערבויות שיכול לקבל, הביטחונות שיכול לקבל בגין אה, אותו שלב בפרויקט, ככה הוא ישחרר את הכסף. זאת אומרת שתמיד יש לי הגנה כנגד הכסף שהקבלן מקבל. חשוב להבין שהדבר הזה נמצא בתוך העסקה שאנחנו אה, נכנסים. אגב, יש פרויקטים שיש פטור ממדד תשומות הבנייה. במילה מדד תשומות בנייה זה בעצם מדד, הוא מתפרסם על ידי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, הוא בעצם דוגם את כל העלויות של מה שקשור לענף הבנייה, פועלים, חומרים וכן הלאה, ו... משנה ומעלה את המדד. זאת אומרת, אם הפרויקט שלי, אני חייב לקבלן עכשיו, שמתי 100,000 שקל מקדמה, אני חייב לו 900,000 שקלים. אם ה-900,000 שקלים האלה חוב אליו, והפרויקט כן צמוד למדד תשומות הבנייה, אזי שחצי מהחוב שאני חייב לו, יהיה צמוד לאותו מדד. זאת אומרת, יכול להיות שבמקום 450,000 שזה חצי מהחוב, המדד יעלה ב-X אחוזים כל שנה. אני אצטרך לשלם לקבלן יותר מ-900,000 שקל בסוף, וזה בגלל שאני חייב לו כסף והכסף צמוד למדד תשומות הבנייה. יש פרויקטים שיש פטור ממדד תשומות הבנייה. שהקבלן, חלק מהתנאים המסחרים שלו אמר, אני נותן לכם פטור, אם מדד תשומות הבנייה יעלה, לא תצטרכו לשלם לי על זה יותר כסף. מה קורה? כשאני לוקח את אותה הלוואת קבלן ולקחתי 600,000 שקלים ונתתי אותם לקבלן דרך בנק לאומי, בעצם החוב שלי אליו הוא פחות מהאלף שנתתי לו מקדמה. פחות 600 אלף הלוואת קבלן, אז החוב שלי הוא רק 300 אלף שקלים. מה שקורה פה, לא קיבלתי פטור ממדד תשומות הבנייה, אבל החוב שלי ליזם הוא רק 300 אלף שקלים עכשיו, וחצי ממנו זה 150. זאת אומרת שגם אם חל עליי מדד תשומות הבנייה, הוא הרבה הרבה יותר זניח בזכות הלוואת קבלן נכונה. אז בעיניך זה, לכסף, זה כן תנאים אטרקטיביים אמיתיים. זה אם אנחנו בודקים את זה ועושים את זה נכון זה אכן יכול לחסוך לי כמובן בפרויקטים שאנחנו מדברים לא על דירה במיליון שקלים. אנחנו מדברים על דירות בשניים שלושה מיליון שקלים זה יכול לחסוך לי עשרות רבות של אלפי שקלים בוודאות. <אח> ואיך אני יכולה לדעת מה יהיה מה תהיה איכות הבנייה בסוף של הדירה נגיד ובאמת הכל בסדר הפרויקט התקדם, הוא קרה יש דירה יכול להיות שהיא לא כמו שחשבתי שהיא שהיא באיכות יותר נמוכה שקעים לא טובים. הדלתות כל זה איך בן אדם יכול להיות בטוח במה שהוא הולך לקבל בסוף. בואי לא נסמוך על המזל בואי נעגן הכל בחוזה וזה מה שקורה גם אם נרצה ואם לא נרצה נכנסנו לעסקה. יש הרבה אנשים שנכנסים לעסקה הזאת, והם בכל מקרה כשהם נכנסים לעסקת יד ראשונה יש עורך דין של הפרויקט. אנחנו אומרת אומרים להם העלות של הדירה x וy ואתם צריכים לשלם עוד 6,000 שקלים. סתם זורק מספר כמה אלפי שקלים על העורך דין של הפרויקט נכון הוא מטפל בהכל בכל הלקוחות בתוך הפרויקט הזה אותו משרד. ואז משלמים את, ה... את הכסף לעורך דין של הפרויקט. ואומרים יש לי עורך דין. בא לציון גואל אני לא צריך להוסיף עוד כסף. לא נכון מה שצריך לעשות זה לקחת עוד עורך דין מטעמי. למרות שאני משלם לעורך דין של הפרויקט. לשלם עוד כמה אלפי שקלים ושהוא יעבור על הכל. הוא עובר גם על המפרט הטכני. על מה צריך להיות בתוך הדירה. על כל התוכניות מאלף עד תו. כל מה שרשום שם צריך לקרות. זה משהו שעורך דין יודע לתת עליו את הדעת? הוא בעיניי דין... לאו דווקא מבין במפרט טכני של דירה. לא, עורך דין שמתעסק בדירות יד ראשונה, צריך לדעת... אבל שעורך דין שזאת המומחיות שלו, לא סתם עורך דין נדל"ן שם כללי. נכון, קודם כל פה את אומרת משפט שחייב, חייב, חייב, חייב לאמץ אותו. זה לא הערה אגבית. דוד שלי, גיסתי, אח שלי, עורכי דין מעולים. הפליליסטים הכי גדולים בארץ. עורכי דין לנזיקין או למשפחה מהמובילים בתחום. אתם עורכי דין לענייני משפחה מעולים? אל תעזור לאחותך לקנות דירה מיד ראשונה. בבקשה ממך. תגיד לה, לכי, יש לי חבר, הוא מומחה לא בדירות יד שנייה, הוא מומחה בדירות יד ראשונה, לכי אליו. אבל מה, אני אחותך, הוא רוצה ממני הרבה כסף. בגלל שאת אחותי, ובגלל שהדירה עולה לך עוד יותר הרבה כסף, עולה לך שני מיליון שקלים, בדיוק בגלל הסיבות האלה, שאת אחותי, והכסף שלך חשוב לי, את הולכת רק לעורך דין שעובד בדירות יד ראשונה. את יודעת למה אני מדגיש את זה ככה? מדם ליבי, לנה. מדם ליבי. היו מצבים של הלקוחות שלנו, אני אמרתי להם, בואו, תורידו להם מהשכר טרחה. שלנו כדי כי אמרו לא רוצה לשלם גם לעורך דין וכבד עליו זה תורידו מהשכר הטרחה שהם צריכים לשלם לנו בתוך חברת ליווי ושיקחו עורך דין שמתעסק בתחום. אני חושבת שזה דגש מעולה לכל תחומי החיים אפילו לא כאן ספציפית לעסקת יד ראשונה שאפילו פה צריך את המומחיות לכל דבר ודבר גם יש לכם משהו של משפחה נכון. לשים לב שהוא מתמחה ספציפית בתחום שאותו אתם צריכים נכון זה דגש מעולה ואנשים נוטים לנסות לחסוך את הכסף או כבר מכירים מישהו. אבל uh, לפעמים זה שווה לכם כל כך הרבה יותר. עכשיו במעבר uh, לא קשור קצת, אבל uh, בוא נדבר רגע על קומות. בכל מה שקשור בה, בפרויקטים האלה של יד ראשונה יש המון המון דיבור ככה מרגיש לי כשאתה בא לקנות אומרים לך הקומה הזאת אם אתה עולה קומה זה עוד 50 אלף mm. זה עוד 100 אלף כל קומה יש פה הרבה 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 שיח וזה מרגיש שאין אותו כשמדברים נגיד על דירות יד שנייה. נכון. מה בעיניך זה, זה, זה באמת חשוב להתייחס לקומה עד כמה זה בסוף קריטי. אני אתחיל ואומר כשאני לוקח מניפה של שיקולים יותר לפני שאנחנו נכנסים לעסקה אז פתאום אני קולט שיש לי דף עם עשרות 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 שיקולים שאני משמע, מסמן על כולם ו בפני עצמו אם אני מבודד אותו הוא לא יהיה קריטי כשלעצמו לכל שיקול תהיה תרומה לטיב העסקה או לאי-טיב העסקה אבל לא כל אחד שלעצמו כשהוא עומד בפני עצמו הוא בהכרח קריטי יש לו משקל מסוים ונתייחס לקומות במקומות מסוימים זה הרבה יותר משמעותי במקומות מסוימים זה משמעותי אבל כן יש לזה ערך אני אסביר. עכשיו, ממש לאחרונה עשינו עסקה בעכו מאוד גדולה, גם אני השקעתי שם, נכנסו עשרות לקוחות שלי לשם. שכונה מתוכננת להיות שכונה שתמשוך אליה בעיקר מגזר חרדי. ואם היינו עולים כל קומה היינו משלמים יותר. אממה, לא בכך שזה נכון בבנייני בוטיק הקטנים שמתוכננים עם מעלית אחת או משהו כזה. אני מבין. שמעלית גם יכולה להתקלקל, שמעלית יכולה להתבלות, שיכול להיות שיהיו שם לא רק קהל חרדי ויהיה מעורב, ואז בכלל בבניינים הקטנים לא תהיה מעלית שבת, מה שבבניינים הגדולים אני יודע שתהיה. שם, אני אמרתי, ההפך, אנחנו קיבלנו, קיבלתי פה הטבה אקסטרה. אני קניתי שם יותר מדירה אחת וקניתי את הקומות הנמוכות. אמרתי, אני גם קונה ביותר זול, וגם אני מקבל אקסטרה סוחרים שיהיו לי שם אחר כך. הקהל החרדי פחות ירצה לעלות בשבת, לקחת את הריזיקה לקומה שביעית, שמינית או מה, וכן לעלות בקומה ראשונה, שנייה, שבתות, עניינים, ילדים, בתי כנסת, עגלות, יותר נוח. דווקא בעסקה שהיינו ביום שישי האחרון, בסיור משקיעים בגבעת אולגה, הבניין היה קו ראשון לים. ובתחתית הבניין יש פארק מאוד גדול ובריכה מאוד מאוד גדולה חיצונית, לא פנימית, חיצונית. זאת אומרת שהדירות בקומה ראשונה, שנייה, שלישית, יחוו הרבה מאוד רעש מהפארק ומהבריכה אה, ויחוו פחות נוף לים. לעומת דירות מקומות יותר גבוהות, שם הם יחוו הרבה מאוד נוף לים, לא מפריע להם בכלל, הם לא חווים את כל הפארק שלמטה כי זה פארק מאוד גדול ורציני ויהיו שם הרבה ילדים והבריכה וכולי. אז יש יתרון דווקא בשתי המקרים שנתתי, פעם אחת לקומות נמוכות. פעם אחת לקומות גבוהות, לא לקבל את הדבר הזה כאיזושהי אקסיומה או תורה מסיני או מה שתרצו, לקומה גבוהה בהכרח שווה הרבה יותר כסף. תחקרו שנייה איזה פרויקט אתם נכנסים, אם זה בכלל קריטי, כן או לא, ואם כן, אז דווקא אולי היתרון יכול להיות למטה או שהיתרון יכול להיות... למעלה שימו לב לזה. מעניין יש אזורים בארץ שבהם אתה חושב שיותר רלוונטי לחשוב בהם על פריסייל ושזה יותר משתלם שם מאשר אה, פריפריה רחוקה למרות שעכשיו גם אה, אתה ציינת עכו איך אתה רואה את זה מבחינת האזורים השונים בארץ? אז הנה שימי לב שתי העסקאות אחרונות שעשיתי היו דווקא בראשון לציון על הים ובעכו. אפשר להבין שזה מאוד מאוד רחוק אחד מהשני מבחינה גיאוגרפית בקנה מידה של מדינת ישראל. זאת אומרת, העיר היא שונה לחלוטין אחת מהשנייה. הכלל אצבע הוא שהעיר בכלל לא רלוונטית. האם זה אומר שכשנכנסתי שם לעסקה, זה אומר שחדרה או גבעת אולגה זה עיר שאני מאוד מאוד רוצה להשקיע? אבל לא, הפרויקט הזה הספציפי, למרות ש-150 מטרים ממנו יש דירות פי שלוש יותר זולות, זה פרויקט ספציפי שבו אני רוצה להשקיע. אני בוחן חוקר נטו, נטו, נטו פר הפרויקט. שימי לב, נטו. הפרויקט לא עיר לא שכונה לא כלום בפרויקט בפתח תקווה נכנסתי בגלל התחנת רכבת למטה וההתחדשות עירונית באותה בניינים וזהו לא בגלל פתח תקווה יש בפתח תקווה פרויקטים מצוינים לפריסל ויכול להיות שיש פרויקטים גרועים לפריסל חקרתי את הפרויקט הספציפי הזה אז איך אתה ממליץ בעצם לאנשים לגשת בכלל למושג הזה פריסל כי באמת. אנחנו מוצפים יש את זה בכל מקום כל אזור כל עיר כל כך הרבה אפשרויות נכון איך אני יודעת ממה להתחיל איך אני יכולה לדעת אם אתה אומר לי זה לא קשור אפילו למקום זה קשור פר פרויקט, מה אני אחקור עכשיו את כל הפרויקטים שקיימים בארץ. לא אם הייתי פעם רוצה לקבל החלטה על עסקה שאני רוצה להיכנס אליה ואני די אה, בתולי בתחום נגיד שנכנסתי לארה״ב לראשונה או שנכנסתי ליוון לראשונה או שנכנסתי לפריסלם לראשונה כל פעם היה משהו שהוא לראשונה הייתי עושה שתי דברים אחד. שם דדליין ביומן נניח. אני ב... בראשון לחודש איקס מסיים לחקור. הדדליין כל כך חשוב באמת בשביל כל אותם אנשים שיכולים למצוא את עצמם שנתיים שלוש חמש שנים עדיין בשלב החיפושים והבדיקות. נכון היה מישהו שבא אליי לקורס פעם שלישית. אמרתי לו תעשה טובה. זה הקורס יוצא משכנתאות שהעברתי. אמרתי לו תעשה טובה אל תבוא. אמר לי למה אני רוצה אבל ללמוד שוב אמרתי לו אתה יודע אתה חומר מצוין. אתה עברת את המבחנים בהצלחה יתרה. אתה בא כי אין לך את היכולת הפיזית. שקלים מנטליים של ליישם, ללמוד קל לך, אזור הנוחות שלך, אתה לא מוכן לצאת ממנו, ופה אתה תיתקע עכשיו איתי עוד חצי שנה. לך תעבוד על עצמך בחצי שנה הזאת, אתה תראה יותר הצלחה. תוך חודש הוא התחיל לעבוד. אמר קיבלתי, הבנתי, ועבד על עצמו, הוא קיבל קודם כל, נפלה לו התובנה שאני צריך לעבוד על עצמי, ואז משם זה מתחיל, כאילו לאן אני מכוון, שם דדליין, אמרתי לו שים דדליין של חודשיים שאתה מגייס לקוח, במקום לבוא לפערות, הוא חצי שנה, במק שים את עוד חודשיים אתה מגייס לקוח תעשה פעולות x y וz עשה את הפעולות תוך חודש תתחיל לעבוד קיבל לקוח. זאת אומרת אנשים צריכים להגיש את הביטחון הזה שגם אם הם לא בדקו את כל העסקאות בארץ ולא השוו את כל האפשרויות שיש זה בסדר כי יותר חשוב זה לעשות את הצעד וזה להתחיל. נכון כי גם זאת האופציה היחידה בסוף לבחון את כל העסקאות זה דבר שהוא הרי בלתי אפשרי אבל אם תהיה עסקה יותר טובה סבבה בינתיים הייתה עסקה יותר טובה. שאתה יכול להרוויח שם חמישה אחוזים יותר העסקה שבדקת לפני חצי שנה כבר הרוויחה עשרה אחוזים יותר אז כאילו גם לזמן יש פה משמעות זה אחד שתיים. להתעלם רגע מרעשי רקע ושרלטנים אמרת מקודם משפט שהוא מולטי משמעותי אנחנו מוצפים יש מלא זה קושי אדיר אני מרחם על מי שמתמודד עם זה. זה קושי אדיר האינטרנט מוצף once בדקת באינסטגרם או בגוגל. על פרויקטים יד ראשונה ירדפו אחריך עשרות אתה לא יודע איך לצאת מזה זה קשה פוקוס תתמקדו החלטתם שאתם בוחנים עכשיו שלושה ארבעה פרויקטים תתמקדו ריל דאון לנתונים של הפרויקט לכו לשטח תבדקו למה הדירה הזאת נכנסתם בזמן הנכון והחדשות הרעות שיש לי לבשר שאני נכנס הרי בזמן מאוד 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 ספציפי לפרויקט ממש מוקדם. והחלון הזדמנויות הזה הוא קטן. ואם אין לי מספיק שקלים מנטליים. באותה נקודת זמן אני לא אצליח להיות זריז. וזה חדשות נורא רעות, כי זה לא ממתין על המדף כל כך הרבה זמן. אנשים מתקשרים אלינו אחרי שבועה, אומרים, תגיד לי, מה עם העסקה שהצעת ברמת גן? היא לא רלוונטית. זאת אומרת, מכרנו את המכסה של ה-X דירות הראשונות, אני גם נכנסתי, ועכשיו היזם העלה אלף שקל. סבבה, תקנה, אולי אתה תמכור את זה, אתה גם כנראה תמכור את זה ביותר בסוף, כי יש עוד העלאות מחירים מתוכננות, אבל לי זה לא רלוונטי, אני רוצה רק את הבוננזה. אבל היו לי יותר שקלים מנטליים באותה נקודת זמן לכן הצלחתי להזדרז וזה חדשות רעות למי שנמצא בהתחלה כי להיות זריז זה דבר קשה כשהתחלתי ממה שאני קורא לזה היום טעות זה לא טעות זה כאילו. בסוף העסקה הראשונה שלי לימדה אותי הכי הרבה. אמנם היא כלכלית לא הייתה הכי נכונה זה אני... כי כשאני אומר העסקה הראשונה הייתה אה, טעות כלכלית הייתי יכול להרוויח יותר. אבל היא גם הייתה העסקה הכי רווחית שלי מנטלית. זאת אומרת היא מה שגרם לי להיכנס לשוק. היא קיבלתי ממנה הרבה מאוד אומץ לנה האומץ שלה. של ה... לגזור את הסרט בפעם הראשונה. נכון, זה עושה איזשהו סוויץ' בראש, שצריך לעבור אותו. גם פתאום קלטתי שלא נפלו עליי השמיים, ואף אחד לא רימה עליי, והנה לא כולם שקרנים, והנה אני יכול להצליח ולעשות, ועמדתי בדדליין של עצמי, שזה הכי חשוב, את יודעת מה? אני נתתי דדליין בתוך שיחה, בלי אומן. דיברתי עם החבר, אמרתי לו, דדליין שלי, אני לא זוכר מה זה היה, נגיד 31 לחודש, לחודש הבא או משהו כזה. אז פקחתי את זה יצא במוצאי שבת. ואני כמו... בן תמותה טוב <laughs> מה שעשיתי זה משכתי את הרי עד השנייה האחרונה ו... וזה היה במוצא שבת אומרת, מה אני עושה. התקשרתי ל... לבן אדם שקניתי את הדירה אה, במוצא שבת. ואמרתי לו כי אנחנו חייבים לחתום היום על זיכרון דברים כי אני התחייבתי לעצמי וזה וזה בעצם מכלל הדירות שראיתי עשיתי עם אנשים כמה אנשים משא ומתן וזה. ויצרתי איזשהו uh, ליסט כזה מה בעדיפות ראשונה שנייה שלישית. למה עשיתי את הליסט כי יכול להיות שעד שאני אקנה העדיפות ראשונה תימכר כבר. אז אני חייב שיהיה לי פלן בי. ועם המזל שלי uh, שהאיר לי פנים הפלן A שלי היה זמין. אמרתי לו בוא נחתום היום. אמר לי מה לך הכל טוב סגרנו יום ראשון. אמרתי לו, אנחנו חייב שנחתום היום. נסעתי אליו אולי גרתי באותו עיר. נסעתי אליו עם זיכרון דברים חתמנו באותו יום. ולמה זה העסקה הכי רווחית שלי? זה העסקה הכי טובה שלי. אני עמדתי פרצתי עם עצמי המון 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 גבולות. ברור שאחרי זה הלמידה שלי הביאה אותי למסקנות שהייתי יכול לתת עם הכסף משהו יותר טוב. אבל לא הייתי מגיע למסקנות האלה אם לא הייתי קופץ פעם ראשונה למים עושה עסקה מבין שלא כולם עובדים עליי, שיש לי מספיק אומץ לעשות עסקאות התפתחתי מנטלית עמדתי בתאריך שנתתי לעצמי. אבל במיוחד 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 הבנתי שלא כל עם ישראל עומד עכשיו במדרכה ומוחא לי כפיים. כאילו עשיתי איזה מעשה מאוד מאוד הירואי, כאילו הרמתי לעצמי יותר עם מה שזה, נו אז קנית דירה. כאילו העולם ממשיך אתה שם לב. ואז הבנתי שזה לא כזה כאילו טירוף, זה כמו שסיפרתי משהו אחר שהוא שמח. התקבלתי לעבודה, סיימתי לימודים, לא יודע מה. ופה כאילו סיפרתי, ואנשים שמחו בשבילי והכל המשיך כרגיל, כאילו וכלום שום דבר לא קרה, ואז אמרתי, פתאום נפל לי שזה כאילו לא מעשה כזה, כן לא ביג דיל, יאללה אפשר להתקדם לדבר הבא, העסקה הבאה, וואו מדהים. אני חושבת שאנשים קיבלו עכשיו הרבה הרבה יותר אור על מה זה פריסל ובכללי קיבלנו פה כל כך הרבה מידע פרקטי שהוא גם נקבל איזה כסף בשקלים פיזיים כמו שאמרנו וגם הרבה שקלים מנטליים. קודם כל שקלים מנטליים מלא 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 שקלים מנטליים. מלא שקלים מנטליים. אז זה היה ממש כיף ממש ממש מעניין תודה רבה רבה שבאת. מה אנחנו כבר עשר דקות בפודקאסט? יותר? צריך לעשות עוד איזה פרק המשך אז אם אהבתם תגיבו לנו אם אתם רוצים עוד פרק ככה. עם אביתר, ותודה רבה רבה שבאת. אין, שמחתי אני מאוד. שמחתי מאוד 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 באמת אה, להתארח פה. אה, אני חושב שמקווה שנתנו אה, מספיק ערך, ובאמת, אם האנשים שהקשיבו לזה, אנחנו צריכים לארוז איזושהי תובנה, באמת להגיד, יש לכם, דווקא למי שכן יש כסף אה, זמין, בין 100 אלף או 10 אלפים או 300 אלף, תבדקו למה לא עשיתם עסקה. זה כנראה קבור בתוך השקלים המנטליים, אל תגידו לו את זה, אבל תהיו מספיק כנים עם עצמכם ללכת לצבור שקלים מנטליים, וזה יעזור לכם הרבה מאוד בלהתעשר, לא לתרץ תירוצים ולעבוד על השקלים המנטליים, לנה היה לי כיף, אם יגיבו לך שהם רוצים עוד פרק, אז המשרד שלי יהיה סמוך ואני בא, באהבה أوיי. וברצון. תודה רבה, איזה כיף.